אוקיי, אז אני קראתי להרצאה מחשש מעכברים ועד שגאון הפייסבוק. בואו אני הולכת להציג את ערכת הברכה שפיתחנו באיגוד. בעצם התהליך של בניית הערכה לקח תקופה מאוד ארוכה, ובעצם לכן השם הזה, זאת אומרת, מפה התחברתי לשם הזה, ועוד מעט אנחנו נראה למה. מה אנחנו נעשה היום? קודם כל, כל התהליך, ככה איך שאני רואה את היום שהתפתח עד עכשיו, היה לנו בהתחלה טעימה, צלילה פנימה, מעבר לזה שנאוה כמובן וקרן הציגו את הארגונים, אנחנו נתן לנו צלילה פנימה להארדקור של האינטרנט היום, לאחד הפעילויות הכי פופולריות היום בתוך פייסבוק, שמענו הרצאה של מרי, על הדברים שהיא עושה. והדברים שהיא מכירה, עם הקשרים שלה, עם האנשים שהיא מכירה. אנחנו נשמע עוד זוויות, גם על שימוש בפייסבוק בהמשך. אחר כך אנחנו שמענו מליאן, שהציגה את אתר מוטקה, קצת על דברים שהאינטרנט יכול לתת לנו, בכלל, באופן כללי, לכל האוכלוסייה ולאוכלוסייה המבוגרת. אני בעצם רוצה לקחת את כל מה שנאמר פה ולקחת אותו הלאה לעוד עוד נטבח. זאת אומרת, אני לגמרי, זאת אומרת, אנחנו באיגוד האינטרנט כחלק מהפעילות, לא הזכרתי שהפעילות שלי, שאני אחראית עליה, זה פיתוח כישורי חיים לאזרחות דיגיטלית. חלק מזה זה פעילות עבור אוכלוסיות מבוגרות, ובעצם אנחנו מאמינים שאנחנו רוצים לצמצם את הפער הדיגיטלי, ובנוסף לצמצום הפער הדיגיטלי, מי שנמצא כבר באינטרנט, לתמוך ולעזור לטפח תרבות דיגיטלית אתית שמתבססת על עקרונות שאנחנו קיימים היום בעולם במשגה שנקראת אזרחות דיגיטלית. ובעצם מה שאני באה ואומרת, מעבר לזה שאנחנו עושים את היום הזה כדי לומר לכם שכל אחד יכול לקבל מהאינטרנט, זה כבר אתם יודעים ואתם מכירים ושאלנו, ב-80% פה יש להם כבר פייסבוק וזה היה נהדר לראות, אנחנו רוצים אתכם שם בשבילנו. זאת אומרת, אנחנו רוצים אתכם לשמוע את הקול שלכם ולשמוע אתכם, כי אנחנו רוצים שתהיו חלק ממה שקורה וחלק מהשיח שמתפתח היום, והוא נמצא באינטרנט, זאת אומרת, אי אפשר להתעלם מזה. וזה אחד הצרכים שמאוד חזק עולה מעבר לצרכים, כל הצרכים שדיברה עליהם ליאת. כל הדברים שהאינטרנט יכול לתת לאדם ברמה האישית שלו, אני לוקחת את זה מעבר לזה, אנחנו באיגוד לוקחים את זה מעבר לתרומה האישית שזה יכול לתת לכם, זה יכול לתת לחברה בכלל. אנחנו רוצים לשמוע את המומחיות שלכם ורוצים לדעת. עכשיו, אני תכננתי להראות פה סרטון שהזכירה נרי, של ארץ נהדרת. אני חושבת שאנחנו נחכה עם זה, בגלל שאנחנו קצת חרגנו בזמן, ואם יישאר בזמן סוף, אלא אם כן אתם ממש רדומים ואתם צריכים משהו שיעיר אתכם, מה המצב? רק להעליב אותך. לא, למה להעליב? לא. כולם מתקשיבים אלינו כאל תקעקרים, אנחנו מתקשיבים. אבל הדור שלנו, יש לי בשבוע בשביל, והדור שלנו יש את הבסיס לשבוע האחרונים, זה לא הצד שלי, קיבלתי את זה בעיון הזה. אני לא, אני לרגע לא התייחסתי, אני מתנצלת, קודם כל אני לרגע לא התכוונתי להתייחס בצורה כזו, ממש לא, מישהו עוד הרגיש את זה פה דרך אגב? אני שמחה לשמוע, אני פשוט, אני רואה את הזוויות של הגב הולכות אחורה, ואני לא מדברת עכשיו, אתם שמעתם כבר שאני גם מלמדת פילאטיס, נרי הסגירה אותי, אז אני לא, גם אנשים יותר צעירים נשענים אחורה, ואני לא אעשה שיעור פילאטיס, לא. אני רוצה להתמקד, ואני רוצה כרגע להתמקד בכלים שאנחנו פיתחנו, ולהגיד שהכלים האלה הם גם עבורנו, עבור החברה, הם לא רק עבורכם, אוקיי? זאת אומרת, כן, אנחנו רוצים צמצום פער דיגיטלי, אבל אנחנו רוצים חברה שבה כולם מעורבים, וכולם יכולים להיות חלק ממנה. אוקיי, אנחנו נדבר על זה, על הצרכים, נזכור קצת את הדברים שהזכירה ליאת בנקודות, בנגיעות, אחר כך נדבר על מה מיוחד בערכה שפיתחנו, עשינו אותה לאור מחקר, ואני אציג בקצרה את המחקר שליווה את התהליך. נדבר קצת על החידושים שאנחנו היום מעלים לאתר. אז בואו נתחיל. קודם כל, לגבי הפוטנציאל של האינטרנט לסיוע והתמודדות עם קשיים תלויי גיל. אוקיי? בקצרה, זה קצת חזרתי. כל הנושאים האלו לדעתי עלו אצל ליאת, נכון? וזה ברור, ואני לא רוצה להרחיב פה את הנושא. מה שכן, מחקרים הראו שלבן אדם מבוגר יש קושי אובייקטיבי ללמוד את הנושאים האלו.
זאת אומרת, ישבו, לקחו בן אדם צעיר לבן אדם מבוגר, וראו שיותר קשה ללמוד את הנושא. אז זה אחד הדברים שבגללו החלטנו לפתח חומרים שיהיו ספציפיים למהגרים דיגיטליים מבוגרים, אוקיי? כשאני משתמשת במינוח של מהגרים וילידים, רק שתדעו, כל מי שנולד לפני או אחרי, אחרי שנת 80, אוקיי? הוא נחשב מהגר דיגיטלי. זאת אומרת, לצורך העניין... לפני, לפני או אחרי? לפני, אתם צודקים. סליחה, נכון. אתם צודקים, נכון. בדקתי את ההרנות שלו. בדקתי את ההרנות. שהשאלה של מי. לא, בסדר, גמור, סליחה. בעצם, אז זה ברור לכם שגם אני, למשל, מהגרת דיגיטלית, וככה אני גם רואה את עצמי, אוקיי? זה ברור שלאנשים שלא נולדו, היום הילדים בגן, אחד הדברים שהם משחקים, הבת שלי בגן זה עם העכבר. לפני. נכון, האח הקטן שלה, הוא כבר מלמד את הסבתא על האייפון. זה ברור שהם, יש להם את ההתנסויות האלה מגיל אפס, וזה ברור שבן אדם שנולד והתנסה, זה בן אדם שיהיה לו יותר קל אחר כך, והוא לא יפחד, והוא לא יחשוש להזיק למחשב, הוא פשוט חי איתו. אוקיי, ניכנס לנושאים האלה. טיפה נקודות ככה לגבי האינטרנט היום, כי זה אחד מהדברים, שזה גם אחד מהצרכים. זאת אומרת, האינטרנט זאת עובדה, אי אפשר להתעלם ממנה. על יתרונותיה הענקיים, שמי כמונו אוהבים אותם ורוצים לקדם אותם, וגם על החסרונות. אין לנו דרך להתחמק בעניין, ואנחנו צריכים רק לנסות להשכיל וליהנות ממה שאפשר ולהגן על מה שצריך. אני אזרוק קצת מספרים, אתם יכולים להסתכל, כבר הזכרנו מספרים, אני לא רוצה להתייחס לזה, אני אתייחס יותר לאוכלוסייה המבוגרת. משהו מאוד, מאוד נחמד לראות שבה, 9 שנים האחרונות הייתה קפיצה שפי 4 במספר האנשים המבוגרים מעל גיל 65 כשהם משתמשים באינטרנט. אז זה משהו שמאוד נחמד. אנחנו היום מדברים על 52%. הסקר האחרון גם נעשה באינטרנט, שזה מעניין לראות, זאת אומרת, מי שמילא אותו כבר היה בן אדם מקוון. אנחנו לא יודעים הרבה לגבי הסקרים האלו מספיק. אנחנו כן מקווים שאפשר יהיה להעמיק סקרים ולראות פרטים מעבר להאם משתמש או לא משתמש, עד כמה השימוש הוא עצמאי ועד כמה... אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, אבל מה שכן רואים שביתר האוכלוסייה, אנחנו מסתכלים על כלל בתי אב שמחוברים לאינטרנט, רואים שיש פער, והפער הדיגיטלי הזה, הבין-דורי, עדיין קיים ועדיין יש הרבה עבודה. מספרים מאוד דומים יש בארצות הברית, ממש כמעט אחד לאחד. הגרף התחתון זה בעצם הגרף של בני 65 פלוס, מתייחס עד 2010, זה נדלק כרגע. אוקיי, הפירמידה הזו טיפה מדברת, אני גם לא רוצה להרחיב כי אנחנו רוצה להגיע בעיקר לערכה, זה מדבר על זה שבבסיס הפירמידה יש לנו את כל האוכלוסייה. וזה השימושים, בעצם מציין את השימושים המרכזיים שיש באינטרנט. ככל שאנחנו מתקרבים לשפיץ, יש שם אנשים יותר ויותר צעירים. זאת אומרת, בעצם, נכון ל-2010 דיברו על זה שגיל שלישי זה מחקר בארצות הברית, לא עובר את האי-קומרס. זאת אומרת, לא, משתמשים בהרבה חיפוש, משתמשים באימיילים, טיפונת במסחר, שבארץ דרך אגב זה מאוד חלש יחסית בכל הגילאים, ולא מגיעים למה שהזכירה קודם ליאת, בנושא של יצירת ידע וידע, זאת אומרת, כלי ווב 2 של שיתוף של רשתות חברתיות, פחות משתמשים. אבל אנחנו יכולים לראות שגם פה לקחו שנה אחת בארצות הברית וראו שבגילאים 65 ומעלה, בשנה אחת גדל מספר פי 100. זאת אומרת, מ-13% הוכפל ב-2 ל-26%, וזה משהו שהוא ככה בעיניי מאוד משמח ומאוד נותן אור ואופטימיות. עכשיו אנחנו נמשיך הלאה. כשאנחנו מדברים כבר... סליחה? אלה שלפני, אנחנו לא נעסוק בהם היום הרבה, אין לנו הזמן קצר, אבל לא, אבל יש... כל הגרפים האלה, דרך אגב, הראו גם רגיל. אפשר, אני יכולה להראות אחר כך למי שיתעניין. אוקיי, עכשיו, בסדר, זה היה לגבי 33% כבר היום בארצות הברית בקרב בני 65 שמשתמשים ברשתות חברתיות. אוקיי, מה המיוחד בערכה שלנו?
אבל הערכה שלנו, פיתחנו אותה על בסיס מחקר. שיתוף פעולה שנמשך מ-2002 עד 2009 עם אשל, היום עם אשל הג'וינט, שבו בעצם סטודנטים מלגאים, שקיבלו מלגה מקרן אימפקט, היו מדריכים, נאווה הסדירה את הפרויקט הזה, הדריכו גמלאים בכל הארץ בהמון מסגרות. במשך התקופה הזו הגענו, הצלחנו להגיע להרבה מאוד גמלאים, ובאיזשהו שנה הייתה החלטה באיגוד שמעוניינים לעבוד יותר ברמת המקרו ולא לבצע את הקורסים עצמם. רצינו לנצל את הקרקע הזו, את כל ההזדמנות המדהימה הזו, ללוות את האנשים בתהליך הזה, זה היה דבר מדהים. ואנחנו החלטנו שאנחנו רוצים לקחת קבוצה ולנסות ללמוד ממנה איך נוח ללמוד בגיל המבוגר. בעצם בתוך התהליך הזה אנחנו לקחנו, נעזרנו בדוקטור טובה גמליאל, אנתרופולוגית מבר אילן, שאנחנו גם נשמע את ההרצאה שלה בסוף היום. ובעצם אנחנו באנו ואמרנו לה, בואי תגידי לנו מה אנשים צריכים. אנחנו נתנו לאנשים שלמדו קבוצה של בערך 100 לומדים, חוברות משני סוגים שפותחו באיגוד, ופשוט נתנו משובים, גם שבועיים בסוף כל שיעור וגם תקופתיים. אספנו מעל 1,300 משובים, גם את המדריכים כאמור. בנוסף עשינו גם רעיונות עומק אישיים של 30 אנשים, גם מודרכים וגם מדריכים, שממש ישבו איתם מעל שעה ושאלו אותם יותר לעומק על הדברים שהיא טובים להם ופחות טובים להם, ובנוסף גם בקבוצות מיקוד. מה יש היום בערכה? עוד מעט אנחנו ניכנס אליה ואתם תראו אותה, גם איך אפשר להגיע אליה. כל אחד שמעוניין היום היא חינמית, היא נמצאת באתר. כל מי שרוצה פשוט נכנס, עוד מעט אני, גם יש גלויות, אם תקחו את הגלויות, יש את כל הקישורים הרלוונטיים. מה בעצם קיים בה? בחלק הראשון זה התלמיד המתחיל, מאפס. בעצם זה גם מישהו שלא יודע להחזיק עכבר, לא יודע לפתוח מחשב. אנחנו מדברים שם על 15-20 שעות, הפחות שעות זה כשמדובר על פרטני. חלק השני, אנחנו מדברים על איתור מידע, תקשורת, אוקיי, זה בעצם העמקה של השימוש במחשב. בחלק הראשון כבר לומדים את הדפדפן, שימוש בסיסי. החלק השני, כבר אנחנו שומעים על אנשים שמגיעים לשם גם לבד, וגם אם אין להם מדריך, הם נעזרים בדברים האלה, זאת אומרת, תדעו. חלק שלישי זה חלק של, שעכשיו אנחנו מעלים, הוא יהיה בלי נדר בשבועיים הקרובים באתר, אבל אנחנו, בוא נגיד שהראשון לינואר הוא בטוח יהיה שם, שפה אנחנו בעצם באנו ולקחנו את כל ההמלצות של המחקר והתאמנו אותם גם לנושא הזה של פייסבוק. בערכה למדריך אנחנו מדברים איך עובדים עם הערכה, איך עובדים עם האוכלוסייה, עוד מעט ניכנס לזה, זה קצת מצחיק להגיד אוכלוסייה כשאתם יושבים מולי, אבל מול האנשים, מה אנשים אמרו לנו, מה אתם אמרתם לנו בעצם, וגם הצגות לקבוצתיות, להדרכות קבוצתיות. מה היו ההמלצות שלה? האמת הייתי צריכה לשאול אתכם כחידה, לא? יש, אוקיי, אז ברסתי את החידה, אבל בואו נשאל אם יש לכם רעיון לעוד משהו. בקשר למה, למה, מה אני שואלת בעצם? אנחנו לקחנו את החוקרת ואמרנו לה, בואי, יש לך פה אנשים מבוגרים לומדים, בואי תבדקי איתם מה נוח להם, מה פחות נוח להם, מה מקשה עליהם ללמוד את הנושא ומה יקל עליהם. אז בואו נתחיל מהקשיים שצריך להתגבר. יש למישהו רעיון איזה עוד קושי היה? מחסור פסיכולוגי, אוקיי. קואורדינציה. מעולה. זיכרון כתוב כאן, אוקיי, מושגים. ויזואליזציה, למה את מתכוונת? אולי, אם אני מנסה לקחת את זה למושגים שאני עובדת איתם, אולי את מתכוונת של... מה זה? המחשה, לעשות איזשהו כלי מאוד מבחיש. זה אמת, שזה אחד הכלים, זה מאוד נכון. כל הדברים שאמרתם הם בדיוק הדברים שהיא דיברה עליהם. הפחד מטעויות, נכון. תרגול. תרגול, מעולה, אז אפשר ללכת הביתה. אוקיי, אני צוחקת, אבל אנחנו, הדברים שאתם אומרים זה הדברים שבאמת עלו במחקר. המשולש הזה שציירתי פה, אני מתייחס אליו בקצרה, אוקיי? בעצם אחד הדברים שהיא דיברה עליהם זה שכשנפגשים מחשב, בן אדם מבוגר ובן אדם צעיר, בתוך המפגש הזה, וזה היה מחקר נורא מעניין שעשתה גם העוזרת מחקר שלה שאחר כך הגישה על זה איזושהי עבודה, בתוך האנשים שכן נכנסו למחשב ושכן משתמשים וכן הגיעו שבוע אחר שבוע לקורס, הייתה עדיין אמביוולנטיות מאוד מאוד גדולה בכל הנושא, בכל מה שקשור למפגש הזה, למשולש הזה. זאת
זאת אומרת, לצד דימויים מאוד חיוביים, של סיפוק, של הצלחה, של משהו חדש, של משהו שמחזק אותי, של משהו שנותן לי, גם אנשים שהשתמשו עדיין היה להם איזושהי התנגדות פנימית לכל הנושא. זה נשמע לכם הגיוני? כן. כן? כן, אוקיי. רתיעה, אוקיי, בסדר, אני מקבל את זה, זה בעצם זה המילים שהשתמשה בהם, איזושהי רתיעה, איזושהי התנגדות. גם עניין של סבלנות נכנס פה, נכון מאוד. נכון, גם אנחנו לא ממליצים בקורסים לעשות את זה 7 שעות, אנחנו מדברים על 1.5 שעות, 2 שעות, והאמת שזה גם מאוד אישי, יש אנשים שעשו שיעורים גם יותר קצרים, יותר ארוכים. וזה עוד אחד מהדברים שלמדנו ושהמחקר המליץ עליו, זה לעשות דברים שמותאמים אישית לבן אדם. בקיצור, דיברנו על הנושא הזה של האמביוולנטיות. למה אני מזכירה אותו? כי בעצם הנושא הזה של האמביוולנטיות קשור לכל הדברים שאתם העליתם פה. קשור גם לנושא של התפיסות, גם לנושא של אני רואה אותו כקשור גם לנושא הזיכרון, אוקיי? החוקרת הצביעה על נושא הזיכרון כמשהו נפרד, שבגיל מבוגר יש ירידה של תפקודי זיכרון. עכשיו, אני פשוט מהאנשים שאני נתקלתי, אני ראיתי אנשים שתפקוד הזיכרון שלהם היה הרבה יותר גבוה משלי, נגיד לצורך העניין אפרופו שאלתנו קודם, וראיתי גם אנשים יותר צעירים שהזיכרון שלהם הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, מה שאני מנסה לומר, ואני למשל משווה בין ההורים שלי, אני רואה את עצמי היום כדור הביניים שמנסה למשוך את האנשים, זאת אומרת, אני כאימא לילדים וכבת להורים מבוגרים בגיל הזה, ואני כל הזמן מנסה למשוך אותם פנימה. כמו שדיברנו, גם מהכיוון הזה של הצורך שלי האישי וגם הכיוון של הצורך שלהם, אני רואה את ההבדל ביניהם, בין אבא שלי לצורך העניין, שהוא לחלוטין אין לו, זאת אומרת, הוא כן חושש, יש לו את האמביוולנטיות, אבל הוא מנסה. פשוט לוקח את העכבר, מנסה מזה. ולעומת זאת, אימא שלי לצורך העניין, שתסלח לי, אבל היא כן משתמשת וכן עושה, אבל היא, יש לה עדיין את ה... היא לא מתקרבת, היא לא יותר מדי רוצה, וברגע שהיא לא רוצה ולא משתמשת, אז גם, זה הרבה פחות מיושם. וגם הזיכרון שלה לנושא הזה הוא יורד. זאת אומרת, היא יכולה לשאול אותי את אותה שאלה הרבה יותר פעמים, כי פשוט... אני לא רואה בזה שהזיכרון שלה פגוע לצורך העניין, זה מה שאני מנסה להגיד, אלא אני רואה את המקור לכל העניין וההתמודדות והלמידה של התהליך, בגישה הזאת שאיך אתה מגיע. עד כמה אתה נותן לחלק השלילי לתפוס מקום, ועל כמה אתה... על אף החלק השלילי שכנראה קיים אצל כולם, והאמת הוא שזה קיים, אני חושבת, אצל כל מהגר דיגיטלי. זאת אומרת, אם אני כנה ביני לבין עצמי, אז את הרתיעה והחששות, ולא יודעת אם חששות, אבל איזושהי גם חשיבה לא תמיד הכי חיובית על הטכנולוגיה, יש לכל אחד מאיתנו. אני אשאיר זמן לשאלות, בסדר? כי אנחנו רוצים להתקדם. הקשיים הפיזיולוגיים זה הדבר השלישי שהיא הצביעה עליו. זאת אומרת, היא דיברה אחד על התפיסות האמביוולנטיות ועל החשש הגדול שהרבה פעמים מביא, היא קראה לזה לחוסר פגיעה במוטיבציה. זאת אומרת, היא אמרה שהרבה פעמים אנשים בגלל המפגש הזה והאמביוולנטיות, יהיה להם פחות רצון ללמוד. אתם מזדהים מזה? כן. נתקלת גם באנשים כאלה, אוקיי. זאת אומרת, היה לכם שנים בתהליך שפחות רציתם, פחות התחשב לכם, שעדיין פחות אתם רוצים? אני מתייחס לכם, כאילו אתם כבר כולכם נפנים. מה זה? בורחים מהבלתי ידוע, אוקיי. בסדר, אז אני רואה שזה מדבר גם עליכם. אוקיי, מה ההתאמות שעשינו בחוברת כדי להתמודד עם הקשיים? אוקיי, אז אם אנחנו דיברנו על הנושא של התפיסות ושמשפיעות על זיכרון ושמשפיעות לפעמים על חוסר רצון ללמוד או חוסר מוטיבציה מאוד גבוהה, אנחנו בנינו את החומרים שעוד מעט אנחנו נראה אותם. הייתה החלטה שקיבלנו לעשות את החוברת כלמידה פעילה. וזה מתקשר גם לנושא של פחות שעות התנסות. זאת אומרת, הפעם הראשונה שבן אדם יישב עם החוברת ויקרא אותה, הוא בעצם יתנסה. אין פה הסבר, בוטי, באופן עקרוני, כדי לעשות, לפתוח חשבון, אתה צריך להיכנס לככה וככה, אלא זה מנוסח ויישב עם העכבר ביד, תיגש למקום הזה והזה, יש לך את הקישור, ותעשה את זה צעד אחר כאן, תוך כדי שאתה לומד, אתה כבר מתרגל, וזה פשוט בגלל כל הנושא הזה שאנחנו רוצים שתצברו כמה שיותר שעות ניסיון. עכשיו, בואו נעשה רגע כדי שאני אדע ככה איך להמשיך, באיזה כיוון להמשיך. אז אכן, לכולכם פה יש אימייל? לכולם? אוקיי, ופייסבוק, תרימו עוד פעם ידיים. לא, אימייל, יש פה מישהו שאין לו אימייל? אתה מתמתח? אוקיי, סליחה. סליחה? אנחנו פרסמנו גם לא באמצעות האינטרנט,
כן, גם באמצעות עיתות של הגמלאים, אנחנו עשינו בכל מיני דרכים. זאת הייתה הכוונה, בסדר. זה לא פורסם רק באינטרנט, זה פורסם בעוד דרכים. אוקיי, אז אנחנו רואים שהאוכלוסייה שהגיעה לפה זה באמת אוכלוסייה שיותר משתמשת, בסדר גמור, אבל אתם מכירים ואתם, בטח יש לכם בבית, למי פה בבית יש מישהו שלא משתמש? במה? במחשב ואינטרנט. שתי. אוקיי, יש קצת. מי מכיר חבר, חברה שלא משתמשים? אוכלוסייה שאת בקשר איתה, גיל שלישי שלא משתמשים, אוקיי, בסדר. אז בואו אני מספרת לכם עכשיו מה מותאם בדברים שלנו, נמשיך בהסבר. אז אחד הדברים שאמרנו זה למידה פעילה, אתה תוך כדי קריאה בפעם הראשונה אתה כבר מתנסה. הדבר השני שהוא נורא נורא חשוב זה המודולריות וההתאמה האישית. אנחנו לא אומרים לבן אדם, בשביל עכשיו ללמוד את המחשב אתה צריך ללמוד הכל. אנחנו אומרים לבן אדם, בוא, אלה רשימת הנושאים, בוא נראה מה הכי מדבר אליך, מה גורם לך, מה יוצר אצלך, אתה ליצוץ הקטן בעין, כי הרבה פעמים זאת הבעיה, למצוא מה אצל הבן אדם בכלל מעניין אותו. זה יכול להיות הסקייפ עם בדיוק הנכד שלו בחוץ לארץ, וזה יכול להיות לצורך העניין איזה תחביב מאוד, או עיסוק, זה יכול להיות משחק קלפים, זה יכול להיות בדיוק משהו שקשור ל... יש בעיה ברגל, אז להראות אותה אתר בקופת חולים, ש... וזאת הגישה. הצורך בדיוק הספציפי, זאת אומרת זה מעבר לצורך, זה הדבר, הערכה בנויה ככה שזה יוכל להיות תפור, לתפור חליפה אישית לכל בן אדם לפי מה שכרגע רלוונטי, וזה גם ההסבר שאנחנו נותנים למדריך, בוא תזהה מה הצורך, אל תתחיל ללמד אותו לפי הסדר. עכשיו כשאנחנו מדברים על עוד דברים שקשורים לזיכרון ולכל החששות שדיברנו עליהם, לאורך כל החוברת אנחנו משתמשים באיזה בעיות יכולות לצוץ ומה אתה עושה איתם. בנוסף יש לנו מילון מונחים שנותן הפניות, יש הרבה מאוד דרכים שבהן אנחנו נותנים הפניות למספרי העמודים, כדי שאם בן אדם לא זוכר באיזה עמוד הוא, לא יודע בדיוק, לא זוכר בדיוק על מה הוא למד, יש לו המון רמזים, עזרי זיכרון, שהוא יכול לעזר בהם. זה גם המילון מונחים בסוף שזורק אותו לנושאים, זה גם שאלות נפוצות, זאת אומרת אם בן אדם לא זוכר מה הנושא השיעור, אבל למדו בו איך יוצרים תקיעת מועדפים. אז הוא הולך לדף האחרון ומחפש איפה זה תקיעת מועדפים ויודע לאן הוא צריך ללכת. זאת רק דוגמה לזה שאנחנו מנסים מכל מקום לקשר אותו ולעשות כמה שיותר אפשרויות תרגול ועבודה עם החומרים. רלוונטיות קבוצתית, כל האתרים שניסינו להביא זה אתרים שרלוונטיים כמה שיותר, ששמענו מהאנשים שזה מה שמעניין וזה מה שמדבר אליהם. שכמו שיש רלוונטיות אישית, גם אנחנו ראינו שיש רלוונטיות קבוצתית. היום אנחנו, בראשון לינואר, כמו שדיברתי, אנחנו יועלו סופית על תקני גרסאות לפי ההתפתחויות שיש בשוק, אוקיי? ובנוסף נעלה גם את הערכה של פייסבוק. אתר הבלוגים זה אתר מקסים שהעלינו עליו סיפורים של אנשים שלמדו בגיל מאוד מבוגר ושהיה להם בהתחלה איזשהו פחד מהמחשב, והיום הם משתמשים והם רצו לספר את הסיפור הקטן שלהם, הגבלנו את זה בחצי עמוד, פשוט לספר מה זה נותן להם. וזה נורא עוזר לפעמים לאנשים שיש להם את ההתנגדות, את החוסר רצון או את החוסר חשק לפעמים, או רצון לסיים קצת יותר מוקדם, זה לפעמים נותן הרבה כוח. לגבי, בנושא הזיכרון, אנחנו מדברים עכשיו גם על ניסינו כמה שפחות להשתמש בשפת מחשבים. זאת אומרת, אפילו לא כתבנו הקלקה. שוב, בגלל הרתיעה הזו שהזכרתם פה, ואנחנו מנסים להשתמש כמה שיותר במילים מהעולם הלא וירטואלי, מנסים לתת מסרים מרגיעים. זאת אומרת, שפעם אמרה לי מישהי, מה שהכי הרגיע אותי שהבן שלי אמר לי, את לא מספיק חכמה כדי לגלגל את המחשב. ואז כאילו שחרר אותה, היא פשוט החליטה שהיא, אז זה לא משהו שאנחנו נכתוב בחוברת, אבל זה איזשהו, כשאנחנו מנסים לשדר את זה כל הזמן, שכמעט הכל רוורסבילי, ופשוט צריך להתנסות ולהתנסות. אוקיי, עכשיו מבחינת קשיים פיזיולוגיים, אנחנו מדברים, רצינו לראות שעברתי על הכל, אז אולי זה יותר בשבילי בעצם, זה לא באמת בשבילכם. בטח רגע שלא. אוקיי, אז זה ציינתי קודם, שאלה טובה. הערכה בעצם בנויה גם מחוברת וגם מעזרים נוספים, גם הצגות למדריך שרוצה להדריך וגם מחוברת למדריך בעצם שנותנת טיפים איך לעבוד עם הערכה ואיך להתמודד עם כל מיני סיטואציות, כמו כל הרגע שדיברנו עכשיו על המשולש ועל החששות ועל הרתיעה המסוימת,
איך כדאי, איזה, מתוך מקרים שהצליחו, מתוך אנשים שהיה להם את המצבים האלה והם הצליחו, כמוכם, צורך העניין, למדנו ואמרנו מה עזר להם, ואת הכלים האלה אנחנו רוצים לתת לאנשים שמלמדים. אנחנו מנסים להשתמש כמה שיותר במטאפורות, שוב, זה גם אותו עניין, שכמו לא להשתמש בשפת מחשבים, אז להשתמש בכמה שיותר דימויים מעולם שהוא לא וירטואלי. אוקיי, בסדר. מבחינת הערכה למדריך, דיברנו על כל אלו. ההדדיות זה אחד הדברים ש... אחד המסקנות שהכי... תמיד חשוב לי להזכיר אותה. החוקרת ראתה שמי ש... שלום, תורה שהגעת. מי ש... התהליכים הלימודיים היו מאוד מוצלחים אצל אנשים שקרה שם משהו בקשר. זאת אומרת, לא להיבהל, תמיד אנחנו אומרים למדריכים, אל תיבהלו אם אתם קורא פה משהו בקשר ביניכם לבין המודרך שלכם, או לחילופין למודרכים, אל תיבהלו אם פתאום נוצר פה איזשהו קשר רגשי, כי ראתה פשוט שכשכן נוצר איזשהו חיבור, התהליך הלמידה היה מאוד חזק. אז ולחילופין, הכיוון השני, גם אם אתם יודעים על מישהו שהמדריך שלו, אין שם יותר מדי כימיה, אז לא כל כך להסס לשנות כיוון, לנסות ליצור איזשהו כן, כימיה שתעזור. זה בגדול מה אנחנו... יכולה לחזור לשקופית הקודמת? כן. יש לי שאלה לגבי התנאים הפיזיים, למשל... נכון, אני... מדברים עם צרכים מיוחדים, העיניים שלהם רועדות למשל. אוקיי, אז טוב מאוד ששאלת, כי אני דילגתי על זה בטעות, אז זה מעולה. אני מאמינה שהייתי עולה על זה, אבל שוב... כן, נכון מאוד. פרק מרכזי שאנחנו עשינו בחוברת, זה פרק של נגישות. קשיים של מוטוריקה, של ראייה, של שמיעה. קודם כל, אנחנו רוצים שכל אחד שנכנס ללמוד את הנושא ידע שיש לו אפשרות להתאים את המחשב האישי שלו לצרכים שלו. זאת אומרת, אם זה עם העכבר ומאוד לא, ולא נוח לו את הדאבל קליק, זה אחד הדברים שאנחנו שומעים. בדיוק, אז אפשר להתאים, להוריד את קצב הדאבל קליק, לא לעשות, אפשר לעשות את זה, לרווח את, את ההפסקה בין שניהם. כל החוברת בנויה ככה שיש, בכל תסריט ביצוע כמעט, יש אלטרנטיבה מה עושים אם לא נוח לעבוד עם העכבר. אנחנו נותנים המון הנחיות לגבי מקש ימני, לגבי סימון, או לחילופין, מקש ימני, סימון ואנטר, או מקש ימני, זאת אומרת, את כל האלטרנטיבות האלה אנחנו כל הזמן מציגים, ההכוונה היא לא, לא ללמוד את הכל, אלא לעשות את מה שנוח לאותו בן אדם, לזהות מה נוח לו, ואז שהוא ימשיך. אבל זו הייתה שאלה מאוד טובה. הרעיון הוא גם שפשוט שידעו שזה קיים, כי הרבה אנשים לא יודעים שבכלל אפשר לעשות, למשל להגדיל את התצוגה על המסך, דברים שהם נורא נורא משמעותיים, ואנחנו... זה נמצא שם. אפרופו, הנושא של סיכון ברשת, אז גם על הנושא הזה יש לנו פרק. ככה שגם הנושא הזה של מי שיש לו את החששות ואת ה... לגבי הדברים הפחות ורודים וקוסמים, אז גם על הנושא הזה אנחנו מתייחסים ואפשר לקרוא עליו ברחבה. אוקיי? אחת הסיבות שחילקנו את החוברת לשלוש למשל, זה, והם דיברו שזה כבד להם, אז חילקנו לשתיים, עכשיו יהיה החלק השלישי. אוקיי, זה מבחינת השיתופי פעולה, נאבק הזכירה אותה. מיכל, אבל תזכירי את מלבט, בדיוק, את מלבט. אוקיי, כן, גם מלבט זה עמותה שכדאי להכיר מי שמתעסק בתחום, יש, הם מפתחים כל מיני עזרים, שווה להסתכל באתר שלהם, לראות איזה דברים הם עושים, בדיוק בתחום הזה של התאמות פיזיולוגיות. צרכים מיוחדים מבחינה פיזיולוגית. גם בנושא של מחשוב וגם בכלל. מישהו עוד סימן לי פה משהו? לא. בוא נסיים ואז, אוקיי? אוקיי. תראו, המסר שאני רוצה שתיקחו איתכם מפה הלאה, כי אני רואה בכם שליחים. זאת אומרת, אתם בתור מי שנמצא בתוך העולם הזה, אני רוצה שתעזרו לי להכניס את אלה שלא שם. והמסר המרכזי, כאילו, אתם רואים, מבינים את הבדיחה פה? או שצריכה להקריא כי זה יצא קצת מטושטש. התמונה למעלה זה This is you fixing your parents' computer, אוקיי? ובתמונה ככה הם רואים אותך, אוקיי? אתם רואים הילה, קולטים את המשהו אלילי כזה ככה, ההורים שלך מסתכלים עליך שאתה מתקן להם את המחשב, ומה שבעצם קורה, תסתכלו למטה, אתה כותב בגוגל how to fix the problem, אוקיי? זאת אומרת, את הדבר הזה, לדעתי, אנחנו צריכים להכניס את הגלויה, אני מסתכלת פה על היועצת שלנו לקשרי חוץ, וכי לא יועצת, העובדת של האיגוד.
כי לדעתי זה מציין משהו מאוד מאוד חזק ומרכזי. אתם צריכים להבין שפשוט מי ש... כאילו לתת את המסר שמי שלא יפחד לנסות, ככה הוא ילמד, וזהו. אנחנו עכשיו, יש לי זמן לשאול, ושוב, שכל הרעיון זה שכדי שתהיה את השרשרת הזו. זאת אומרת, שמתי פה את השיר, לא הותקע עוד השרשרת, כי באמת אני מאמינה שבאמצעות זה שאתם תהיו ותביאו עוד ועוד אנשים מבוגרים, אנחנו כולנו רק נזכה מזה, רק נקבל מזה, וגם אתם וגם הם, זה כולנו, כן. אוקיי, החוברת. עכשיו אנחנו נגיע לשאלה שאנחנו רואים את החוברת, ואתם כולכם תוכלו לראות, קודם כל זה אתר של איגוד האינטרנט, כל הפרטים נמצאים בגלויות, אז תקחו גלויות שאתם יוצאים. אוקיי. כשאתם נכנסים לפה, בעמוד הראשון הוספנו חלק של ערכות הדרכה. כולם ראו בצד ימין? כן. אוקיי, ואינטרנט לגיל השלישי. אנחנו נכנסים לפה, ערכת הדרכה לגיל השלישי בסביבות העבודה. וזו בעצם הערכה, כל החומרים נמצאים בעצם כאן. עכשיו, כשאתם תיכנסו בינואר, אז יהיה עוד קישור, יהיה קישור אחד של הגרסאות היותר מעודכנות, אוקיי? ובנוסף יהיה קישור של פייסבוק. היום יש חומרים בפייסבוק שלא עברו את ההתאמה של גיל שלישי, וגם בגלל שפייסבוק זה דבר כל כך נזיל וחי ומשתנה ונושם, אז אנחנו פשוט צריך יהיה, אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שכל, ברגע שנעלה כבר יהיו דברים שלמחרת יהיו לא מעודכנים, אז אחת ההנחיות אנחנו גם מנחים שם לכל מיני מדריכים נוספים, וגם ההנחיה היא זה על הדברים היותר בסיסיים ממש לבן אדם שמתחיל, שאת זה אנחנו יודעים שלא מתוכנן להשתנות. אל תפירי את זה, אני רוצה... אני לא מעבירה, אני לא מעבירה. תרדי למטה. לרדת למטה, כן, בבקשה. רגע, יש לי שאלה. בסדר, בסדר, אני חושבת שהיו פה, בואו תצביעו כל אנשים שיהיו להם שאלות, ואנחנו... יש שאלה גם לזה וגם לזה. בבקשה, כן. איגוד האינטרנט הישראלי, זו העמותה? כן, כן, כן. עמותה? כמו שאינה מזכירה קודם, כן. עכשיו יש לי שאלה. יש לי שאלה, פה כתוב רישיון דרישה לרשת. זה עולה כסף? לא. כמו שציינתי... אוקיי. כן. הבנתי. עכשיו יש לי שאלה. אם אני רוצה להקים אתר באינטרנט, למה היוזר אצלכם עולה כסף? הדומיין, כשאתה קונה דומיין, צריך שיהיה מישהו שיתפעל, זה ככה בכל העולם, אוקיי? את כל הנושא של התשתיות שעומדות מאחורי אתרי אינטרנט, אנחנו לא הזכרנו ולא דיברנו, אבל זה עולם שלם, שעולה כסף לייצר אותו, לתחזק אותו, לשכלל אותו ולדאוג שהוא יעבוד, שלא לדבר על כל נושא לניהול שמות המתחם, אתה גם לא חייב לקנות. אתה יכול לקנות גם כמובן, יש היום המון כלים חינמים, בוודאי, שאפשר לקנות אתר בלי בכלל, אם אתה לא זקוק לסיומת של סיוע. אם אני רוצה דומיין, אז זה עולה כסף. לא, אתה יכול היום למשל, וורדפרס, יש המון כלים בגוגל, יש המון כלים שאתה יכול בעזרתם לבנות אתר חינמי, בלי שום בעיה, ואנחנו מאוד תומכים ומאוד מעודדים את כל הכלים החינמיים ואפילו משקיעים כספים בפיתוח של, כלים חינמיים וקוד בטוח. זאת אומרת, זה לא... אין לנו פה שום אינטרס לבוא ולהגיד לכם, בואו תבנו דווקא אתרים כאלו. אנחנו בעד לעודד את האינטרנט כתשתית. תשתית... כן. בגרמניה למשל, האיגוד האינטרנט הוא של הממשלה. למה זה פה זה לא קיים? טוב. בואו נעבור לשאלות ככה יותר רלוונטיות לחומרים שאנחנו מדברים עליהם היום, בסדר? כן. אני רוצה לשאול דבר כזה. אתה נכנס לאתר אינטרנט לא מוכר, יש הערת אזהרה שזה עלול לסכן את המחשב, זה עלול לסכן את התוכנה, זה עלול פה. אתה לא יודע אם להתעלם מהאזהרה הזאת או לא להתעלם. תראה, בדרך כלל, שוב, אנחנו לא נכנסים פה ממש להדרכה, כי אנחנו לא נספיק להגיע לכל הדברים, אנחנו היום רוצים באמת להסתכל יותר ברמות העקרוניות ולהציג בפניכם את הכלים שבו תשתמשו. ובגדול ההנחיה שאם מדובר באימייל צריך להיות מאוד צעירים, הם לא יודעים ממי זה הגיע. מהבחינה הזאת, שאם אתה לא מזהה את מי שכתב, זה יכול להיות וירוס
שכדאי לא לפתוח עם המחשב פרטי. אבל באמת לא ניכנס לזה כרגע. כן. את הדרכה, את בחוברת. כן. זה ממש חוברת. זה ממש חוברת, אנחנו אחר נוכל להראות לכם את החוברת. תשמעו, לא כולם חייבים להדפיס. החוברת, שנייה. אנחנו עוד מעט, אני אוכל להראות את החוברת. אנחנו, החוברות המודפסות, אוקיי, במיוחד החלק הראשון, של ללמוד ולהכיר את איך משתמשים עם העכבר, אנשים רוצים שיהיה להם, וזה לגמרי הגיוני, זה לא קשור דווקא לגיל, זה נוח שיש לך משהו שהוא כתוב ואתה משתמש בו. בשלבים היותר מאוחרים, יש אנשים שנוח להם, שמחליטים לא להדפיס, והם רוצים להעמיק את הידע שלהם בשירותים, תחום של שירותים מקוונים, נכנסים לערכה. אם ראיתם, אז יש אפשרות, למשל, גם להדפיס רק חלקים. זאת אומרת, זה כל העניין של המודולריות שדיברנו, כי אנחנו רוצים דרך זה להכניס את האנשים. אפשר להחליט שאתה לומד נושא ספציפי, ורק אותו אתה מדפיס. אני אקלול למטה ואני אראה, יש לנו גם מקום למקומות שרוצים, או ארגונים, או אנשים פרטיים שרוצים להדפיס את הכל, אז לא להסתבך ולהדפיס כל קובץ, אז יש גם אלינו את הכל כקובץ אחד. יש פה גלויות, זה הזמן. isoc.org.il. בואו תעבירו ביניכם שכל מי שלא לקח, שיקח. אפשר להגיע לכל הכלים האלו. מי ש... עכשיו אני ככה בעצם מזמינה אתכם, כן, עוד שאלה? שתיים. כן. החוברת הזאת, אני לא שומעת. החלק הראשון הוא 160 עמודים, החלק השני הוא קצת יותר. כן, אנחנו מה שאנחנו עושים, אנחנו לא מוכרים את הערכות, אנחנו בעצם, זה לא משהו שאנחנו ערוכים לעשות, אנחנו גם בתור ארגון לא כוונות רווח, אנחנו מנסים לעודד שיתופי פעולה עם כל מיני מסגרות שבעצם להפיץ אותם, שישתמשו בחומרים, כל המקומות שהם מלמדים, אנחנו מנסים ליצור ולחשוף בפניהם את הערכה, גם במשרד החינוך, גם במשרד האזרחים ותיקים, כל הרשימת כתובות שותפים שדיברנו על ביטוח לאומי, הרבה מאוד מסגרות, גם אנחנו בקורסים אחרים, מנסים שכמה שיותר אנשים ידעו על הדבר הזה וידעו שהכלים האלה הם ספציפיים וזה הייחודיות שלהם ו... כן. דיברת על זה שאת רוצה לראות אותנו כאילו שצירים. נכון, נכון. מה זאת אומרת? אתם מחפשים מתנדבים שידריכו... תראה, אנחנו מחפשים שיתופי פעולה מכל סוג. זאת אומרת, יש שם את הכתובת של הסברה, כל מי שיש לו רעיון יצירתי. למשל, יש אנשים שבקשר איתנו שהם מדריכים בהתנדבות. אוקיי, ואז הם פונים אלינו, ואנחנו לפעמים יודעים לחבר אותם לאנשים הנכונים. עכשיו, מה זה האנשים הנכונים? זה מצחיק. כאילו, אני מקצרת כי אנחנו קצרים בזמן, אבל למשל, כיתות מחשב שאנחנו יודעים שהם מקצים אותם לטובת קהילה, מה שנקרא, אז אנחנו יכולים לנסות לעזור בגיוס אנשים. אנחנו למשל, יש עכשיו תפקיד חדש, לא כל כך חדש דרך אגב, אבל חדש מהבחינה הזו שהוא נכנס עכשיו ליותר עבודה, במרכז השלטון המקומי יש מה שנקרא יועץ לקידום האזרח הוותיק. אני לא יודעת אם שמעתם את זה? ברשויות, כן, בכל רשות. מה אמרתי? כן, בכל רשות, יש, אנחנו כבר מסיים בדרך להפסקה, יש איש בכל רשות שהיא, כמו שיש יועץ לקידום מעמד האישה, אז יש יועץ לקידום האזרח הוותיק, וזה על פי חוק ומונו בכל הרשויות, זאת אומרת, עדיין לא בכל הרשויות, אבל ברוב הרשויות זה כבר קיים, ואנחנו בשיתוף פעולה, גם מרכז השלטון המקומי וגם משרד האזרחים הוותיקים שהם אחראים לנושא, כדי ליצור את השיתופי פעולה האלו, שכמו שעשינו בתחום למשל של נשים, שיש דמות שמולה אפשר לעבוד. אז אם למשל יש מישהו מכם שהוא רוצה להרים איזשהו פרויקט כזה, אנחנו למשל בקשר עם עמותת להבה, אם אתם מכירים, שעכשיו הפרויקט, מה אמרתי? אוקיי, פרויקט להבה זאת לא עמותה בכלל, זה משרד האוצר בעצם מקים פרויקט שעוסק בצמצום הפער הדיגיטלי בפריפריה, אוקיי? ובעצם הם יקצו את הכיתות שלהם ללימוד של גיל שליש, של אוכלוסייה מבוגרת, במידה ויהיה מי שיארגן את זה. אז שוב, אני באמת, מי שמעוניין להיות פעיל בנושא ומוזמנים לכתוב אלינו, ואנחנו ננסה לעשות חיבורים שקיימים ונמצאים כבר עכשיו בהרבה מאוד מקומות. דברי, תשלחי לי מייל, יש לי את הכרטיס, אני אתן לך. גם למייל של הסברה זה מגיע אליי. עכשיו אני חוברת את הדרכה.
אוקיי, החוברת נמצאת באתר. זאת מה שאתם רואים פה, היא נמצאת באתר. חוברת מודפסת, בן אדם צריך ללכת ולהדפיס, אלא אם כן אנחנו בשיתוף פעולה עם איזשהו גורם, ולחלק מהמקומות אנחנו תורמים איזשהו כמות קטנה כדי להפיץ את התורה, אז ככה אתם יכולים להגיע למודפסות, אבל אנחנו לא מדפיסים אנשים. בואו נצא להפסקה, מי שיש שאלות מוזמנים לבוא אליי. כן, בדיוק לאתר הזה שיש בגלויה.